בקבוצה אחרי הבכורה נגד מכבי תל אביב. דודי רומנו מוציא את המשחק הזה לדרך. קפיצה מוקדמת של מיטשל, והכדור יהיה של נס ציונה. תשמן מול צ'יטם. דוברת נשאר פנוי, ודוברת מעניש את נס ציונה על הנאיביות ההגנתית שלה. קררה נסה להחזיר את זה לדן, בסוף מוצא את צ'יטם. נחצים מרחק, קולע, יש גם עבירה של תשמן. לא רואים את זה כל כך באחוזים שלו העונה, אבל אפשר לראות את זה גם בצורת הזריקה. מחזיר ללימונד, סוף שעון. שוב קררה, מישהו צריך לזרוק, צ'יטם יעשה את זה בנפילה, קואן צ'יטם. נותנים לזרוק. בצד של נס ציונה, אולי מאמרים על האחוזים של ראשון. צ'יטם, בום! צ'יטם מתעורר, מילר. צ'יטם, נרים את זה מרחוק, וואו, צ'יטם! מישהו כאן רוצה להישאר בקבוצה. בידיים של מכבי ראשון לציון. טיילור. הנה זה טיילור. זה הטיילור. עובר את הגולה בלי שום בעיה. וגם מצליח לסיים ולהוציא את העבירה. התעוררות של טיילור תעזור מאוד מאוד. דוברת. מחצי מרחק. דוברת עוצר. אביבי עם כדור חוזר חמישי בהתקפה. הופך אותו גם לשתי נקודות ויש עבירה. של נועם אביבי. מהלך מצוין שלו. צל איזיה טיילור. אין עבירות לתת. טיילור ללויס. אולי עכשיו תבוא השלשה הראשונה שלו. הנה היא מגיעה על סף הרבע השלישי. ואולי אולי ללויס שאמור להיות הספשליסט של ראשון מהטווח הזה. 52-47. מיד מיד. הפסיק את הכדרור, לואיס מבקש את זה, לימונד שם עליו את הלחץ. 8 שניות נותרו להתקפה הזו של ראשון, לואיס עכשיו מרגיש טוב. הנה זה טרי לואיס. מעיף מבט לספסל, אבו. מאבד. ראשון רצה, רוצה לחזור ליתרון עם טיילור. נותן את זה למיטשל שמסיים עם הדן. והיתרון מחליף ידיים פעם נוספת וחוזר עכשיו לראשון לציון. אנגולה נצמד אליו, הוא מבין שהוא יכול לעשות נזק. עכשיו זה יוצא לדוברת. גם דוברת רוצה להצטרף, וגם דוברת קולע. שוב לימונד, 6 שניות, לימונד מול אביבי, אנגולה. בשביל זה הוא כאן, בריאן אנגולה. טיילור מול מילר, מוציא ללויס. לויס חם, לויס רותח. שלשה שלישית שלו כבר. לאביבי. אביבי מחזיר לדוברת. מחזיר לאביבי, אביבי עם עוד שתיים! דוברת עם האסיסט, אביבי עם נקודות בקלאץ' 75-69. אנגולה, נס ציונה צריכה נקודות ומהר, אולי אנגולה יעניק לה אותם! אכן כן, עם השלשה החשובה הזו. 7 שניות על שון הזריקות, טיילור מקבל את צ'יטם בחילוף. אביבי, לואיס, מרחוק! לואיס! אולי שלשה של משחק היה קיים עד השלשה בסיום הרבע השלישי, ומאז הוא עם 4 שלשות ו-18 נקודות, והוא יחד עם אביבי. 5 שניות ו-3 עשיריות, לואיס מקבל, נס ציונה כבר לא עושה עבירה, ולראשונה עונה, מכבי ראשון לציון מחברת שני ניצחונות רצופים, 79.